הכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי, שומר עברי על סוס לבן בלילה שחור, על שפת ים כנרת טרומפלדור היה גיבור. תל אביב הקטנה, חולות אדומים, ביאליק אחד, שני עצי שקמים, אנשים יפים מלאים חלומות, ואנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות, כי לנו ארץ זאת. מדינת ישראל. שרדנו מלחמות, העלינו מעפילים, ייבשנו ביצות, כמעט שיפצנו את הבימה, אבל השבוע זה נגמר. מה שהתחיל בהצבעה באום בכ"ט בנובמבר, עלול להסתיים בהצבעה באום בכ"ג בספטמבר. ביג'י הקים לנו בית לאומי, וביבי הפסיד את הבית הזה. לפחות הוא דאג לסדר לנו 1,000,000 אוהלים. גורי! כן. מדינת ישראל התחילה במילים בארץ ישראל קם העם היהודי. באילו מילים לדעתך כדאי לנו לסיים את המדינה? אני הייתי ביבי נתניהו, מיד אחריי כלום. שום דבר. אוקיי, שתי מדינות לשני עמים, לקחנו. אני חושב שמילות הפרידה זה בואי שרלה, הולכים. אומרים שהיה פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי, פלמח פינג'אן קפה שחור וכוכבי, אנגלים מחתרת ביגות הכזבים, שפה מוגלורית כפי על צוואר ירון זהבי, אלתרמן תמר בחורות יפות מכנסיים קצרים, והיה להם בשביל מה לקום בבוקר. כן! כי לנו ארץ זאת, כאן איפה שאתה רואה את הדשא, היו פעם רק יתושים וביצות, אמרו